שלום חברים, שומעים אתכם סיקור טעם, והיום יש לנו סיקור על תיק טקטי כזה מחנות האינטרנט tacticalgear.co.il, חנות שנפתחה לא מזמן והם מביאים את הציוד שלהם אליי כדי שנעשה אליו סיקור. שם העיקרון שלהם, מה שהם אמרו לי, שהם רוצים לגבי שם את כל הציוד הטקטי הישראלי באותו אתר וגם מחול. כרגע מה שאני רואה שיש להם גם דברים מחול וגם דברים מהארץ. בואו נראה איך זה התקדם, הסרטונים, כל ההווה, הטקטיקה, הסרטונים יעניינו אתכם. אז יאללה, בואו נראה בעצם סיקור קרוב על, על התיק הזה. אז הוצאתי הכל מהתיק שלנו, בואו נראה בעצם איך הוא נראה, יש פה הרבה מאוד תאים מעניינים, באמת שזה אחלה תיק. בואו נתחיל בעצם. טוב, יש פה הרבה מאוד רצועות, בטח יש לכם כבר בלגן שם. אז בואו נתחיל דווקא מהרצועות הכתף, הן מאוד מאוד עבות, מאוד מרופדות. אתם רואים, כל הרשת פה, אז ככה שלא תזיעו, הן באמת בנויות כדי לשאת משקל רב, והן לא מתקפלות מזה שאני לוחץ עליהן, כמו בהרבה תיקים שהם לא כל כך טובים, כי ברגע שאנחנו שמים משקל, אז הם מתחילים פתאום, זה מתחיל לחוב. אז פה זה עבה, מתחיל להיות דק, מאוד מאוד טוב. כאן יש גומייה לשלוק או משהו כזה. טבעתי, אני נגיד ממש אוהב את זה, בזמן, כאילו פעם לא השתמשתי בזה בכלל, אבל בזמן האחרון, בטיולים אני משתמש בזה הרבה. אני שם פה סטיק לייטים או פנס ספר. כמו שהראיתי לכם פה, יש את ההורדה המהירה של התרמיל, אפשר ללחוץ ופשוט הוא ייפול ממכם. וכן, עכשיו כאן, מה שגם אהבתי זה שיש לנו את הדבר הזה, בעצם ככה שהרצועות שלכם לא יהיו באוויר, שזה משהו שאני די אוהב. משולש, תפור מאוד טוב, ככה שאין סיכוי באמת שזה יקרה לכם. גם רצועת חזה, כמובן ש... רגע, כן, עם גומייה באמצע, ואפשר להוריד את זה ולשים את זה בגובה שונה אם אתם רוצים. בואו נפתח את הצעות הכתף כך שתראו את זה יותר טוב. יש פה את החגורת האגן שהיא גם חגורה שהיא קשיחה, ואת נסגר טוב גם. יש לנו פה מולי רחב, האמת שאני לא יודע כמה באמת משתמשים בזה או אפילו בשביל מה. לי זה נראה פחות פרקטי, אז כן, אפשר להכניס פה את המשקפיים או משהו, אבל זה. גם כאן יש לנו את הוולקרו לסגירה. עכשיו, מי שלא רוצה, מפריע לו ביום יום, כי תכלס זה גודל של תיק של EDC, שזאת אומרת נסיעה יומיומית, ולא רוצה את החגורת מותניים שלא מתאימה לי, מתאימה לו, אז יש כאן מקום מתחת. שימו לב. אתם יכולים לקחת פשוט את הרצועה ולהכניס אותה לכאן, דבר כזאת, ואז בעצם זה לא מפריע לכם. אגב, כמובן הוא רשת מרופד. עכשיו, החיסרון היחידי בתיק הזה באמת, אני לא מבין למה זה לא עשו את זה ככה. אז זה קשיח, הרצועות קשיחות, תיק, הריפוד פה מעולה, אבל אגב הוא לא קשיח. עכשיו, לדעתי, זה יכול להיות חלק, נגיד חלק מתווכחים איתי והם לא אוהבים את הקטע של גב קשיח, כי באמת לפעמים זה כאילו מוסיף משקל ולא כולם מרגישים נוח עם משהו, מעדיף נגיד שהתיק יהיה ממש על הגב שלהם בצורה כלשהי, אבל אני פחות מסכים איתם, אני מעדיף שהגב יהיה קשיח בדיוק כמו בתרמילים. אז כן, אז זה די מרופד, אם אין לכם משקל כבד ושום דבר לא דוקר אתכם, אז זה די נחמד. אפשר להוסיף לזה גם משהו קשיח, נגיע לזה. אוקיי, אז בואו נעבור לתחתית. של התרמיל, כאן יש לנו את הצורות האלה, אפשר לפתוח. האמת שהן לא כל כך גדולות, אין פה כאילו הרבה לאן זה, אבל להכניס לכאן נגיד מעיל קטן, אפילו מזרון שטח קטן, למרות שאני לא יודע בשביל מה
תיקחו אתכם ביום מזון שטח, אבל אפשר להכניס לכאן בלי בעיה, שזה נחמד, בדרך כלל זה יהיה מעיל כמובן. בצדדים יש לנו גם את הרצועות האלה. עכשיו הרצועות פה הן יותר רצועות כיווץ של התיק מאשר באמת לתפוס פה משהו, כי הן די קטנות. התיק, גם התיק עכשיו לא מעלה, אז זה בכלל. אז כן, בצדדים זה הרוב רצועות כיווץ. יציאה לשלוקר מאמין ומשמאל, שזה נחמד. רצועה מאוד מאוד טובה, חזקה, באמת שהיא תפורה, אתם רואים, היא תפורה טוב. יש לנו פה את ה... פשוט, אם תשבו את זה לתיקים אחרים, אז באמת תראו שהתפירה באמת טובה. זהו, בואו נעבור לתאים שלנו. כן, בצדדים יש לנו מולי. בחלק הזה יש לנו מולי עם ולקרו להדבקת פאצ'ים של זיהוי וכאלה. אני אגיד, לא הייתי שם פה איזה... גם פה יש לנו מולי, כמו שאתם רואים, אז אתם יכולים להוריד את זה. אבל לא השתמש בזה, פשוט לא צריך, יש פה כל כך הרבה תאים. פה לדגל ישראל, שימו לב שהוולקרו פה הוא קטן יחסית, אז אפילו לא דגל ישראל, אלא נגיד פאצ' אחידה או משהו כזה. טוב, נפתח את כל התופסנים שלנו. אז התא הראשון שלנו הוא תא כאן, הוא תא שדי קשה להראות אותו למצלמה, כי הוא לא נפתח עד הסוף. אז מה שיש לנו כאן זה בעצם מקום לשלוקר, אוקיי? שימו לב, יש את הבד הזה כאן, אפשר להכניס פה שלוקר, ויש לנו פה שני תופסנים שאפשר לשים את זה ימינה שמאלה, ויש לנו פה עוד מקום, נגיד נגיד שזה למחשב שלכם או לעוד דברים, באמת שיש פה, זה מתרחב כמו שאתם רואים, יש פה הרבה מקום. עכשיו, כמו שאמרתי, הגב פה לא קשיח, אז אם אתם שמים שלוקר ומתחילים לשתות, או ש... בקיצר, יכול לא לתפוס לכם את הצורה של הגב, זה די מפריע לפעמים. עכשיו, כל הקטע זה ש... אתם רואים, זה נגיד של השלוקר, וכאן, שימו לב, יש לנו ולקרו, שנפתח, ופה יש לנו עוד תא. עכשיו, תשאלו אותי בשביל מה התא הזה. אז בסוף באמת גיליתי שזה התא בשביל הכנסת פלסטיק, מה זה פלסטיק? זה בשביל מיגון קשיח או מיגון רך, שהוא מיגון קטן, כמובן שמיגון קשיח גם אם זה סאפי או אי סאפי לא ייכנס לכאן, צריך מיגון מיוחד. אבל זה רעיון גיוני כמובן לעשות תיק כזה, כמו אחד באמריקה שיורים שם הרבה בילדים בבית ספר וכאלה, אבל למה לא להכניס לפה איזשהו פלסטיק שאפשר להוציא ואז ככה גב יהיה קשיח. טקטיקל גם אמרו שזה יבוא, אבל זה עדיין לא בטוח, זה לפחות מה ששמעתי מהם. מקווה שבאמת הגב פה יהיה קשיח, כי זה הדבר היחידי, כי הרצועות פה והחגורת הגן באמת שממש אהבתי, הייתי משתמש בתיק הזה בתור תיק יומי. בואו נעבור לתא השני, הוא קצת נפתח יותר, אז אפשר להראות אותו יותר על השולחן. אז שימו לב, תא גם, תא שהוא גם מאוד מאוד גדול. אוקיי, שימו לב. עכשיו, כאן יש לנו, זה נגיד, למה אני אוהב תיקים טקטיים? כי הכל מסודר, ממש ממש כיף לראות את זה. שני רשתות, רשת למעלה. ולמטה, אפשר להכניס לפה, לא יודע, נגיד אם אתם לוקחים איתכם מחשב, אז אפשר לשים לפה את הקבל של המחשב, ולשים פה את המחברות גם, אז הכל יהיה מסודר ולא יהיה מבולגן מחשבון, לא יודע מה אתם יכולים לשים פה. אז עוברים לתא, לאותה נחמד כזה. שימו לב שהתאים פה מכוסים, אוקיי? שבאמת ככה שאם גשם כמובן יחטיף את התיק הזה, אבל נגיד בוץ וכאלה לא ייכנס לכם לאוכסן, זה שומר עליו, שזה די נחמד. אז כאן גם לא נפתח עד הסוף, אבל גם כאן יש לנו מקום, רואים? מקום די נחמד כזה, ויש לנו פה שני רשתות, אפשר להכניס לפה, לא יודע, דיסק קשיח, בר, מה שכל אחד מה שהוא רוצה, אני נגיד, הייתי שם פה בכלל חיטיים ותפלף, נראה לי מקום יהודי. תא קטן הרוסן, החיסרון היחידי שאין פה טבעת די למפתחות, יש לנו כאן גם אותה, עד למטה, אז ככה אתם רואים שיש לכם הרבה מקומות לסדר, וכמובן שיש לנו גם תא קטן כאן. שגם פה אנחנו יכולים לשים אוזניות או דברים כאלה. אז כמו שאתם רואים, באמת השעה אחלה תיק, אני ממליץ את זה לכולם. אם יש לכם
כאילו אגב הוא עניין יחסי, אבל אם יש לכם אפשרות להכניס שם חתיכת פלסטיק, אפילו אתם יודעים מה, אפשר לעשות כמו, כמו שאני זוכר הייתי עושה פעם, לוקח מזרון שטח שהוא 0.8 מילימטר, חותך פשוט את ה... זה מה שהייתי עושה גם בתיקים שלא, שאגב לא היה קשיח, ופשוט אני יכול להכניס כאן, אז תראו לי זה פתיר, זה גם לא עולה הרבה כסף, אבל אני מקווה שטקטיקל גיר בעצם גם יעשו פה איזה פתרון לגב.